פרשת ויגש. ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני ואל יחר אפיך בעבדך כי חמוך כפרעו. אדוני שאל את עבדיו לאמור היש לכם אב או אח? ונאמר אל אדוני יש לנו אב זקן וילד זקונים קטן ואחיו מת ויוותר הוא לבדו לאמו ואביו אהבו. ותאמר אל עבדיך הורידוהו אלי ואשים עיני עליו. ונאמר אל אדוני לא יוכל הנער לעזוב את אביו ועזב את אביו ומת. ותאמר אל עבדיך אם לא ירד אחיכם הקטון אתכם לא תוסיפון לראות פני. ויהי כי עלינו אל עבדיך אבי ונגד לו את דברי אדוני. ויאמר אבינו שובו שברו לנו מעט אוכל. ונאמר לא נוכל לרדת אם יש אחינו הקטון איתנו וירדנו כי לא נוכל לראות פני האיש ואחינו הקטון איננו איתנו. ויאמר עבדך אבי אלינו אתם ידעתם כי שיניים ילדה לי אשתי. ויסה אחד מאתי ואומר אך טרוף טורף ולא ראיתיו עד הנה. ולקחתם גם את זה מעים פני וקראו אסון והורדתם את סיבתי ברעה שאולה. ועתה כבואי אל עבדך אבי והנער איננו איתנו ונפשו כשורה בנפשו.